שלום אסתי, שלום רבקי, פרשת ויחי. ימים של חרבות ברזל. לא סתם הרבי בדבר מלכות הזה מביא לנו את היכולת לחשוף את הברזל שבתוכנו. ברזל זה מושג כזה, יש לך ברזל בבנייה. אני על ברזל בדם. ובכלל הביטוי הזה של אשת ברזל, איש ברזל, המקום הזה של היציבות, כאילו כמה אני מרגישה את היציבות ואת הברזל בתוכי, כמה חסר לי, כמה אני רוצה להוסיף בזה. בעצם כשאת אומרת לי ברזל, אני חושבת על להיות בתוקף, להיות באיזון, להיות ביציבות, להרגיש את הכוחות שיש לי בתקופה משהו כזה לא מעורער. כן. אז באמת הרבי מתחיל את הפרשה בשלושה עניינים, שדרכם הוא יביא לנו את הנקודה הזאת של החוזק והתוקף. קודם כל, פרשת ויחי היא בעצם מדברת על יעקב אבינו, והוא בעצם בא בהמשך לאבות, כי ויחי זה סיום של ספר בראשית, שנקרא גם ספר הישר. ובספר בראשית מסופר על אברהם, על יצחק, על יעקב, וויחי חותמת ביעקב. עכשיו, האבות הם אלה שנותנים לנו את הכוח ואת החוסן, מעשה אבות סימן לבנים, והם הישרים, שעם המקום היציב הזה והאיתני הזה שנמצא בתוכם, את זה הם נותנים לנו, ואחר כך אפשר ללכת לחומש שמות ששם יורדים למצרים. עכשיו, מה שמיוחד ביעקב זה שהוא בעצם האיסוף. זאת אומרת, אברהם נתן את החסד, יצחק נתן את הגבורה, ויעקב מביא משהו כולל של תפארת, של פאר, של גוונים, אבל הוא המשפך, שבעצם דרכו אנחנו מקבלים גם את הכוחות של אברהם, גם את הכוחות של יצחק, גם את הכוחות של יעקב, בצורה מאוד מאוד מאורגנת, בצורה מאוד מאוד יציבה, בצורה מאוד מאוד אסופה. את מתארת משהו מאוד שלם. אנחנו רואים את זה בא לידי ביטוי בזה שכל הבנים של יעקב מיתתו שלמה, 12 הבנים הלכו בדרכו, לא כמו אצל אברהם שיש את ישמעאל, ואצל עשיו יש את יצחק. וגם בפרשה הזאת, בעצם יעקב נותן את הברכות ל-12 השבטים, כל שבט מקבל ברכה, וזה לא נקודתי רק לשבט, אלא זה בעצם הברכות שכולנו מתברכים מהן. זאת אומרת שפרשת ויחי, כסיכום של ספר הישר, נותנת לנו המון כוח, חוזק ותוקף. רגע לפני הירידה למצרים, וגם בזה שמסיימים את הספר ומכריזים חזק חזק ונתחזק, אנחנו יודעים שזה אמירה שנותנת כוח ותוקף ליהודי להתמודד עם האתגרים של החיים שלו. זאת אומרת שזה שיש לנו את החזק חזק ונתחזק, זה עוד עניין שגם הוא משקף את החוזק ואת התוקף, את הברזל הזה. ועניין שלישי שהרבי מסביר פה, זה את הסמיכות לעשרה בטבת. זה בעצם אחד מארבע הצומות, שאנחנו צמים סביב החורבן של בית המקדש. יש את עשרה בטבת, שם התחיל המצור על ירושלים. י"ז בתמוז נבקעה חומת העיר. תשעה באב זה בעצם החורבן והשריפה של בתי המקדש, שני בתי המקדש. ואחר כך ג' בתשרי זה כבר שארית הפלטה, ומה שהיה שם עם רצח גדליה. ועשרה בטבת זה הצום הכי חמור, ולכאורה זה אמור להיות הפוך, בגלל שזה רק ההתחלה ורק היה מצור ועוד אף אחד לא נפגע, אבל מסתבר שעצם ההתחלה של משהו, שם טמון הגרעין, וזה בא לידי ביטוי אפילו בזה שאם עשרה בטבת היה יוצא בשבת, הוא היה דוחה את השבת. אנחנו יודעים שאם תשעה באב יוצא בשבת, אז הצום הוא נדחה והופך להיות הרבה יותר קל, ולעומת זאת בעשרה בטבת, סידרו לנו את הלוח שזה לא יקרה, אבל אם הוא היה יוצא בשבת, היינו צמים בשבת מרוב שהצום הזה הוא חמור. עכשיו, כמו שהוא כל כך חמור, והוא תחילת החורבן, אז ככה הוא גם תחילת הגאולה. וזה בעצם הנקודה שהרבי מביא, בשביל זה הרבי מביא את עשרה בטבת, שמצד אחד הוא נראה מאוד מאוד חמור, אבל אנחנו נגלה איך הוא בעצם תחילת הגאולה, ומהמקום הזה של ההתחלה והחוזק והתוקף, אנחנו ניקח גם למקומות שלנו, וזה בא לידי ביטוי גם בזה שבעשרה בטבת, כשהתחיל המצור, עוד לא היה חייב להיות חורבן, ועוד לא היה שום חורבן מעשי. אם אנחנו כעם היינו קולטים את העניין וחוזרים בתשובה, אז לא היה נהיה חורבן בית המקדש. זאת אומרת, יש פה איזה מסר מאוד מאוד חזק, יש פה איזה התחלה מצד אחד של חורבן, ויש פה גם איזה אמירה, אפשר למנוע את החורבן, ואחרי שכבר היה החורבן, אז יש את המקום הזה של אוקיי, אז זאת תחילת הגאולה. ברגע הזה של חורבן בית המקדש הראשון, בעצם התחילה הבנייה של בית מקדש השלישי, אומנם בשלבים, אומנם לאורך של שנים, אבל כבר התהליך כבר יצא לדרך. אז יש פה בשורה מאוד גדולה, שבעצם כשמתחיל לי איזשהו חורבן, שאני חווה איזשהו חושך, אז ברגע הזה גם מתחילה הגאולה שלי. אז בכלל מעניין לראות איך כל דבר גשמי
הוא בסך הכל שורה תחתונה והשתלשלות של עניינים רוחניים הרבה יותר גבוהים מלמעלה. נגיד העניין הזה של הברזל. יש את הברזל מצד הקדושה, ויש את הברזל, כל דבר יש גם את הלעומת זה, אז של צד הטומאה. אפילו למשל כתוב שאדום נמשלו לברזל, והם גם החריבו את בית המקדש באמצעות ברזל. זה כמובן הצד של הקליפה, ולמשל על תלמיד חכם, גם כתוב שתלמיד חכם צריך להיות קשה כברזל. הוא צריך להיות עם היציבות, עם התוקף, עם כל המקום הזה של השלד שהוא איתן. ובהקשר לבית המקדש, אז היה אסור לבנות את בית מקדש ראשון ואת בית מקדש שני בברזל, בגלל שבאמת החריבו לנו אותם עם ברזל, והברזל מסמל את החורבן. זה גם בא לידי ביטוי בנבואות החורבן, כשהקדוש ברוך הוא אומר ליחזקאל, לעמוד לכיוון ירושלים, ולקחת מחבת של ברזל, ולהעמיד אותה בינו לבין העיר ירושלים, וזה סימן למצור שעומד להתרחש. אז שוב אנחנו רואים שהברזל הוא מקום של חורבן, של מלחמה, של גלות. אז בטח אחרי כל זה נופתע ממש לשמוע שבבית המקדש השלישי, ברזל יהיה חלק משמעותי מבניין בית המקדש. וזה באמת לוקח אותנו להתבונן פנימה לעניין של הברזל. אז הברזל של הקדושה זה בעצם ראשי תיבות של 4 האימהות שלנו. בלעה, רחל, זלפה ולאה. שהם בעצם 4 אימהות שמהם יצא בעצם כל עם ישראל. ובלעומת זה יש את 4 אימהות של הקליפה, זה נקרא 4 הנוקבות של הקליפה, לא אומרים את השמות שלהם, וזה הפסוק על אוג, ארסו ערס ברזל, זאת אומרת שהמקור שלו זה מ4 קליפות של נוקבה של טומאה. אז 4 אימהות שבקדושה הם בעצם המקור של התוקף שלנו, כל אחד ואחד מהצאצאים שלהם. וזה מעניין מאוד שהאימהות מתארות את הברזל והתוקף של הקדושה, אבל גם לאבות יש שייכות למתכות. אנחנו יודעים שכל מתכת מסמלת משהו. אז אצל אברהם אבינו הוא מסמל את הזהב. המקום שלו זה היה חסד, נתינה של מלמעלה ללמטה, והראשי תיבות של זהב הם מרמזים על מידה בנתינת צדקה. זהב זה הנותן בריא. שאדם נותן לא כי הוא באיזה מצוקה או רוצה להינצל מאיזה משהו, אלא מעצמו במצב הכי טוב שלו, פשוט נותן, וזה הנקודה של אברהם אבינו. והוא באמת גם, בית המקדש הראשון הוא כנגד אברהם אבינו, והוא נקרא הר. המקום הזה של הקיימות, יש פה איזה הר, יש פה איזה חסד, יש פה איזה נוכחות, יש פה זהב, יש פה נתינה שזורמת. יצחק הוא בדיוק תנועה הפוכה, והוא משול לדרגת הכסף. כל המקום של יצחק זה מלמטה ללמעלה. והכסף זה גם עניין של כיסופים, של רצון למשהו שאין לי. וגם כשהמדרגה הזאת של נתינת צדקה של כסף, הראשי תיבות של כסף זה כשיש סכנת פחד. זאת אומרת, מה מאלץ אותי לתת פתאום צדקה? יש משהו באוויר. כן, איזה איום, איזה גזרה, איזה משהו שאני רוצה להמתיק, אז אני נותנת צדקה. יצחק הוא באמת במידת הגבורה. והוא כנגד בית מקדש השני שנקרא שדה. וגם היה חסר בו דברים, היו חסרים 5 דברים שהיו בבית ראשון. יעקב אבינו הוא התפארת, המקום של ההתקללות, תפארת זה המקום של הגוונים, של הביחד, והוא כנגד המתכת של הנחושת. נחושת זה מקום כזה של נתינת חולה שאמר תנו. זה כבר לא רק סכנת פחד, זה כבר יש פה איזה חולי, צריך פה איזה ריפוי, זה המקום שלנו היום בגלות ומיד בגאולה השלמה, שאנחנו כבר מתחננים לקדוש ברוך הוא, תן לנו בית מקדש. עכשיו, יעקב אבינו והנחושת זה בעצם כנגד 2 תקופות. זה גם כנגד הגלות שלנו וגם כנגד בניין בית המקדש השלישי. הגלות שלנו בעצם מתברר בה העניין של הנחש הקדמוני, חטא הנחש הקדמוני, והנחושת שיעקב אבינו מביא איתו היא בעצם התיקון של הנחש. ראשי תיבות של נחושת זה נובלות חוכמה שלמעלה תורה. באמת יעקב אבינו הוא תורה, הוא התפארת. התורה היא בעצם הבריח מהקצה לקצה, בריח התיכון, מהלמעלה ועד הלמטה. זה כמו שהתורה, הוא בעצם מסמל את התורה, והתורה היא בעצם כמו שהיא למעלה, ככה היא למטה, ירדה והשתלשלה בלי להצטמצם. ויעקב אבינו באמת בכוח התורה, מאפשר לנו לברר את כל העניינים פה בגלות, כדי להגיע לגאולה שלמה. ואחרי 3 המתכות האלה, יש לנו את הברזל, שהוא המתכת הכי פשוטה, הכי נחותה, וזה מדהים לראות שבבית מקדש שלישי, יהיו את כל 4 סוגי מתכות. אבל מי יככבו במיוחד? הנחושת והברזל. כי דווקא משהו שהוא הכי נמוך, מבטא את השלמות.
כי גם בחיים שלנו הרבה יותר קל לנו ללכת למקומות שבהם אנחנו זהב וכסף, יש שם איזה ביטחון, יש שם איזה מקום שקל לנו איתו. זה גלוי. כיף להיות נוכחים בו. ודווקא המקומות של הנחושת והברזל טומנים בתוכם משהו הרבה יותר עמוק והרבה יותר גבוה והרבה יותר שלם. והידיעה הזאת שזה מה שהולך לככב בבית מקדש שלישי נותנת לנו את הכוח לא לברוח מהמקומות האלה. ולחשוף את הגילוי שלהם. כן? עכשיו הרבי נכנס פה למקומות עמוקים ומגלה סודות נפלאים, וכדי להבין אותם נצלול קצת פנימה להבין את המושג הזה של סדר ההשתלשלות. מה זה סדר ההשתלשלות? הקדוש ברוך הוא בעצם רצה לברוא פה עולם תחתון, נמוך, ולהתגלות בו. וכדי שזה יקרה היה צריך לעשות המון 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 צמצומים והדרגה, כדי שבסוף באמת יוכל להיות פה עולם כזה נמוך שאפילו כופר במציאות של הקדוש ברוך הוא. שיעלים ויסתיר הרמטית. לגמרי. אז איך זה קרה? אני חושבת שאפשר ממש לדמיין כמו מעלית של 40 קומות. למה 40 קומות? כי סדר ההשתלשלות מורכב מ4 עולמות רוחניים, שבעצם בכל עולם את פחות ופחות חובה את הקדוש ברוך הוא, ויותר ויותר חובה את עצמך. יש לנו את העולם הראשון, עולם האצילות, אחר כך בריאה, אחר כך יצירה, ובסוף עשייה, ואז העולם שלנו הגשמי. ובעולם האצילות למשל, עדיין לגמרי חווים את הקדוש ברוך הוא ואת הנוכחות שלו. אחר כך בעולם הבריאה, עדיין הקדוש ברוך הוא מאוד נוכח וגלוי, אבל כבר מתחילים לחוות שיש פה גם אותי. בעולם היצירה, אני והקדוש ברוך הוא שתינו נחווים, ובעולם העשייה הרוחני, אין כמעט נוכחות של הקדוש ברוך הוא. הנשמה, האדם בעיקר, חווה את עצמו באופן גלוי, ומה שמעניין זה שבכל עולם יש 10 קומות, שבעצם בנויים מ10 הספירות. בעולם האצילות יש 10 קומות, שכל קומה פחות ופחות הנוכחות של הקדוש ברוך הוא, למרות שבעולם האצילות הוא עוד ממש נוכח. וככה אחרי שעוברים את הצמצום של 40 קומות האלה, שבעצם כל מדרגה היא מתחת למדרגה, היא מקבלת מהמדרגה הקודמת ונותנת למדרגה הבאה, נוחתים פה בעולם הזה הגשמי ושוכחים בכלל שיש הקדוש ברוך הוא, כי מרגישים רק את עצמנו. אולי נפרט טיפה את הקומות. בעצם בכל עולם יש 10 ספירות. הספירות הן חוכמה, בינה, דעת, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד, יסוד, מלכות. זה 10 ספירות. אז יש בעצם, נגיד אם אנחנו מדברות על עולם האצילות, אז יש חוכמה דאצילות, בינה דאצילות, דעת דאצילות, חסד של אצילות, עד שמגיעים למלכות של אצילות. עכשיו, מלכות של אצילות היא בעצם הדרגה הכי תחתונה של עולם האצילות. אבל בוא נשים לב, מתחת לעולם האצילות יש את עולם הבריאה. עולם הבריאה מתחיל מחוכמה של בריאה, בינה של בריאה. אז המלכות של אצילות, שהיא הכי נמוכה באצילות, היא בעצם קשורה, והיא בעצם המדרגה הגבוהה שממנה ממנה מתחיל עולם העשייה. אפשר לדמות את זה, אם דיברת על קומות, אז אפשר נגיד לדמות את זה לגג, לבניין שיש בו קומות, ואז בעצם הרצפה של קומה 4 היא בעצם הגג של קומה 3, והרצפה של קומה 3 היא הגג של קומה 2. זאת אומרת, הכי נמוך בעולם האצילות הוא הכי גבוה של עולם הבריאה. והכי נמוך של עולם הבריאה הוא הכי גבוה של עולם היצירה. אז האבות והאימהות הם שייכים לעולם האצילות. למשל אברהם הוא חסד של אצילות, ושרה היא מלכות של אצילות. אז עכשיו אם אנחנו נסתכל מבחינת גובה, אז חסד של אצילות הוא יותר גבוה ממלכות של אצילות. אברהם הוא המשפיע ושרה היא המקבלת. אבל מה אנחנו בעצם יודעים? שבצד החיצוני זה אכן זה ההשתלשלות, בצד הפנימי של הדברים, המלכות שהיא הסוף של הסדר, היא בעצם אוספת ומקבלת מהכל, ויש לה איזשהו תוצר סופי, שהוא מממש את תחילת העניין, קוראים לזה נעוץ תחילתם בסופם. אז בצורה גלויה, אברהם נמצא עם האורחים ונותן להם את הכל, ושרה היא נמצאת בכלל באוהל, זה הצד הגלוי. בצד הפנימי, וכתוב שהקדוש ברוך הוא כבר נתן לאבות לטעום את זה, את מה שיהיה לעתיד לבוא, אז כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, כל אשר תאמר לך שרה שמע בקולה, ומה רש"י מסביר? שאברהם היה תפל לשרה בנביאות. זאת אומרת, אברהם אבינו כבר טעם מהלעתיד לבוא, שבו יהיה הצד הגלוי של שרה, שהמלכות נותנת גם לכל מה שמתחתיה. זאת אומרת שיש את הרובד הגלוי.
שבו אברהם משפיע ושרה מקבלת, ויש את הרובד הפנימי, ששם זה מהצד השני, שרה משפיעה ואברהם מקבל. אז בכלל זה מרתק לראות איך בפנימיות של הדברים, פתאום דווקא הדברים הנמוכים מתגלים כגבוהים, והכל מתגלה בעצם הפוך. ובוא נחזור שנייה על הברזל שהתחלנו לדבר עליו, של 4 אמהות, זה משהו מאוד מאוד מעניין. הרי בלעה היא בעצם השפחה של רחל, והיא מופיעה ראשונה, קודם בלעה ואחר כך רחל. וזלפה היא השפחה של לאה, ולפי הסדר מופיעה קודם כל זלפה ואז לאה. אז כאילו מה קורה פה עם הסדר הזה? למה שפחה לפני הגבירה? היינו מצפים שזה יהיה הפוך. אז הרבי מסביר פה משהו מאוד מרתק, שבעצם האבות והאימהות הרי מעולם האצילות. אז מה האבות רצו? הם רצו, מה רצה אברהם אבינו? לבנות את הבניין בעולם האצילות. התאים לו ששרה אימנו היא מלכות של אצילות, והוא באצילות, ושם האלוקות היא בהירה, אין שם העלמות, אין שם הסתרים, זה מה שרצה אברהם אבינו. אבל מה בעצם אמרו האימהות לאבות? מה אמרה שרה לאברהם? היא הלכה ונתנה לו את השפחה. סוג של אמירה כזאת, נכון שהכי כיף להיות באצילות, שהכל בהיר, אבל מה תכלית העולם? לרדת למטה. ומי הוריד אותך למטה? השפחות, אמרנו ששרה היא מלכות של אצילות, והשפחות הם המלכות של בריאה, יצירה ועשייה. זאת אומרת שכשאברהם אבינו והאבות התחתנו עם השפחות, הם בעצם בנו את הבניין לא רק בעולם האצילות, אלא הם נאלצו לרדת פה לעולם, להתעסק מלכות של בריאה, מלכות של יצירה, מלכות של עשייה, כל המקומות האלה ששם העניינים מכוסים וצריכים לגלות אלוקות. אז לכן שפחה כי תירש גבירתה, השפחה לפני האימא, לפני האימהות שלנו, כי הם בעצם דרכם האבות השלימו את המקום הזה של התעסקות בעולם עם הפרטים הכי הכי גשמיים, שזה לא כיף, אבל זו תכלית הכוונה. זה תכלית הכוונה, ודווקא שם מתגלים הוואו של הדברים, הכתר, היעלום. כשאני אוחזת בתודעה הזאת, פתאום נהיה לי מלא סבלנות לכל הפרטים הקטנים, לכל הדברים שנראים לי פחות חשובים. כי אם עכשיו היית שואלת אותי מה חשוב לך בחיים ומה פחות חשוב לך בחיים, אז אני יכולה לעשות טבלה כזאת. אבל כשאני לומדת את השיחה הזאת, פתאום זה משתנה. ואני מבינה שהדברים שכאילו פחות כיף לי להתעסק בהם, פחות שוליים, פחות אני מרגישה שם איזה התרוממות. זה בניין המלכות. זה בניין המלכות, וזה בסוף מה שעושה את הוואו הגדול. את יודעת, אפשר אפילו לקחת שבת. שבת זה מה זה כיף, מי לא אוהב שבת? אבל כל כך הרבה פרטים יש שם של לנקות את הפינות של הרצפה, ולקלף, ולאסוף את הקילופים, ולעשות את הכביסות, ולסדר במקום. כל ההתעסקויות האלה זה בעצם בניין המלכות. אז כשאנחנו מתעסקות עם הפרטים האלה של הגשמיות, אנחנו מביאות פה אלוקות לא פחות מהקידוש של ליל שבת עצמו. אז אחרי שהבנו את כל זה, אפשר להבין מה הרבי חושף פה בשיחה על הברזל של קדושה, שהוא בעצם מקעקע את הברזל שלה לעומת זה, ומאפשר בית מקדש וגאולה שלמה ונצחית. וזה לא סתם נפעל דווקא על ידי יעקב אבינו, שאמרנו שהוא עניינו תורה, והוא עניינו נצח, והוא עניינו אמת. והשם של הפרשה זה ויחי יעקב, שמה כתוב לנו? שיעקב אבינו לא מת. אז רש"י שואל, ספדו ספדי, חנתו חנתי, מה הסיפור? זה אומר, נדמה היה להם שהוא מת. וגם כתוב בצורה מאוד מאוד ברורה, שהרי הגוף של יעקב אבינו נשמר, הם העלו אותו לארץ ישראל למערת המכפלה, וכתוב שיעקב אבינו מתהלך בה בגופו. ולכן הוא זה שמביא לנו את המקום הזה של התוקף והחוסן, ורגע לפני הירידה לגלות מצרים, וזה מלווה אותנו את כל השלבים ועד לגאולה השלמה, כי עכשיו אנחנו מבינים מאיפה יש לנו כזה תוקף, ומאיפה בתקופה הזאת שלנו, שאנחנו רואים מה עם ישראל עובר, מאיפה מתגלה התוקף של אנשים, מאיפה זה יוצא להם העוצמות האלה. אז זה. והעניין הזה גם של זרעו בחיים, שכל העניין של זריעה, זה שאת עכשיו משקיעה במשהו, שבעתיד יצא ממנו משהו שאת לא באמת יודעת מה הולך להיות. אבל הרבי ממש מכוון אותנו פה בשיחה, גם ברגע הזריעה, לכוון לזה שכל מה שאני זורעת עכשיו ועושה עכשיו, זה בהקשר לגאולה האמיתית והשלמה. אני מכוונת לגאולה האמיתית והשלמה, ואני גם זוכרת שרגע הזריעה הוא רגע מאוד מאוד חשוב, שהוא מה שמייצר בסוף את הוואו הגדול שייצא בסוף. אז בלי להתפעל גם מהריקבון הזה של הזרע בתוך האדמה, שזה נראה לא משהו, אבל זה חלק מהצמיחה. אם לא יהיה הריקבון, גם צמיחה לא תהיה. אז אנחנו לא נבהלים מהריקבון, ויש לנו הרבה סבלנות לתהליכים,
ובכל זאת רוצים תכף ומיד להיות בגאולה האמיתית והשלמה. מה זאת אומרת אחרי כל אלפי שנים? ולא סתם צריך את הסבלנות הזאת, בגלל שאנחנו ברגעים אחרונים, שאנחנו מתגלה בעם ישראל התוקף של הברזל, וממול יש את התוקף הברזל של הטומאה, ואז תוקף פוגש תוקף, ומי ינצח? אז חז"ל כבר נתנו לנו עצה טובה, אם אתה פוגש במנוול, מושכהו לבית מדרש, שברגע שתוקף פוגש תוקף, אז זה לכאורה אחד מול השני, אבל כשאני מושכת את התוקף של הטומאה לאזור של התורה, לאזור של בית מדרש, לתורה, כשנמצאים באזור של התורה יש אמת גדולה ובהירות גדולה, ואז התוקף של הטומאה פשוט מתפוצץ ואין לו קיום. אז יש לנו פה גם מתכון איך לנצח את התוקף שאנחנו פוגשים בלעומת זה, עם התוקף שלנו ועם האמת של התורה. אז הרבי ממש מביא את זה עם השם של הרבי הריי"צ יוסף, שהוא כנגד יוסף הצדיק, שיוסף הצדיק היה זה שאמר לעם ישראל בגלות שם הפקוד יפקוד אתכם, ועכשיו הרבי הריי"צ הוא זה שדיבר על זה שנסתיימה העבודה, ושכבר לצחצח את הכפתורים יותר מדי גם לא, ומביא אותנו ממש למקום הזה של שלמות העבודה הזאת, שהנה כבר התוקף האמיתי של היהודי, הוא זה שמתגלה, ואז במציאות מתגלה בית המקדש השלישי, עם הברזל שלו, ועם הנצחיות שלו, ועם האמת שלו, ועם המקום האישי של כל אחת מאיתנו, של היכולת הזאת של לעמוד שם, ולנשום לתוך זה, עם הרבה יציבות, הרבה ברזל, הרבה חוסן.